אני רק רוצה להגיד לכם דבר אחד יהודים יקרים, לצערנו הרב יש ריחוק בעם, עושים שלום עם ערבים, מחניפים לאומות העולם, יהודים עם יהודים לא יכולים להסתדר. והרקע לכל זה, זה קבוצת אנשים שהחליטה שהם עם הדתיים לא רוצים להיות מחוברים אף פעם. אמרה אותה עורך דין שיושבת ראש מרץ לראשון לציון, לרב וולפה, שאמרו את התוצאות 58% בעד החזרה בתשובה כפי שהוצגה בכתבה הזו, אמר לה בעזרת השם שיהיו 100%. אמרה לו, אם יהיו 100% תישארו לבד. אז בעזרת השם, כולנו יחד. ייתכן שנהיה 100% בעוד שנה. תודה רבה. אולי תהיו 100% אבל לבד. תודה רבה ליהודה וולפה. מה יש? את לא יהודיה? את לא רוצה להכיר בשורשים שלך? מתכחשת להם? אוקיי, זו דעתך. אבל למה תכפיד דעתך על אחרים? זה לא מומן. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, יהודים יקרים. כן, אתה רוצה לשאול שאלה? בבקשה. אתה מדבר על השלום, יהודים בין יהודים, ואתה מפרך נגד התקשורת, יש משום הסתה, אם אתה רוצה. שאני אומר תשקורת. נכון. אני חוזר כל הזמן על המילה תשקורת, בשביל שלא תתבלבלו. לא המילה. כל התור של התמרות מהפקה, הסתה כנגד התקשורת. נכון. אין תיקונים אחרים, לא משנה. נכון, אתה אומר נכון. אני בכוונה חוזר ואומר תשקורת, כי התפקיד שלה היה להיות תקשורת. התקשורת, התפקיד שלה היה לקשור ביני לבינם, לא להרחיק אותי מהם, ולא לומר לאחרים שהתרחקו ממני, ולא מכמוני, ולא מיהודים שומרי תורה ומצוות. תקשורת זה מלשון קשר, לעשות קשר בעם, קשר חיובי. והם, על ידי השקר, רוצים להפריד בינינו. מוכנים לשלום עם ערבים, לא סתם שלום. שלום עכשיו! שלום עכשיו! הרגע! לא לדחות! מה עם הדתיים? מתי יהיה שלום איתם? לא. כשנגמור עם השלום עם הערבים, אנחנו נטפל בכם, אמרו אנשי מרץ. נתפנה לטפל בכם. זה אמרה שולי, וזה אמרו אחרים. וכשקפצו בבחירות האחרונות, כשצעק יוסי שריד, יש אלוקים! ואני רוצה שתקראו עוד דבר אחד, שלפחות מבחינת, נכון, המפלגות הדתיות קיבלו מה שהם קיבלו הרבה מעבר למה שהיינו רוצים שהם יקבלו, אבל אני חושב שמה שקיבלה היום מרץ לאחר שעבר עלינו מה שעבר, זו ההוכחה המוחלטת שיש אלוהים. השר שריד. מה אם שם הקרן שאמרו, עכשיו אנחנו נראה לכם מה יהיה? עבר לילה אחד, והם התעוררו, והחלום נגוז, והם ירדו מהשלטון. אבל אתה עדיין בדיוק כמוהם, אתה חושב כנגד יהודים אחרים, לא קשור. אני לא אומר, אני אומר בדיוק איך הם מתנהגים. נכון שהם בסדר או לא בסדר, אם יש לא בסדר, אתה... ודאי, מה אתה רוצה שאני אגיד על מי שלא בסדר שהוא בסדר? אם אני אגיד על אחד שהוא לא בסדר, שהוא בסדר, אז אני נהיה תשקורת. אבל אני לא משקר, אני אומר את האמת. אתה מבין מה ההבדל? את האמת, אתה צריך גם למצוא את המחיתים, את אהבת האמת בכל האנשים. הנה, אני בא... ולא להצמיד נגד אנשים. נכון, הנה, אתה רואה, אני בא, ואני מדבר בערב, ואני הולך מערב לערב, ואני משתדל שהחילונים ידברו איתנו, ישאלו שאלות, עונים להם תשובות, אנחנו רוצים להיות ביחד, אבל יש בעיה, אני אגמור פה את ההרצאה, ואתה תראה מה תשקורת תכתוב אחר כך. וככה זה כל יום, ותשמע רדיו, ותשמע טלוויזיה, ותראה אותו דבר כל הזמן. העם בסדר. גם אלה שהם לא דתיים בסדר, אבל יש כמה שהם בדווקא עושים שיהיה פירוד ולא אחדות. ואת אלה צריך להוקיע ולומר בפנים שלהם בדיוק מי הם. בדיוק
כמו שהם יודעים להגיד גם על מי שבסדר, לא בסדר. והם לא פוחדים שאתה תגיד עליהם שהם מסיתים ושהם מדיחים, הם לא פחדים. ככה הם עושים. וזה סוג הכתבה, אם ראית אתמול בטלוויזיה. חד צדדית נגד הדתיים. זכות הדיבור לדתיים לא ניתנה בשווה.